צחוק צחוק, חיוכים חיוכים. זה פרלמנט? עכשיו תגידו לי שהמדינה היא נורמלית, אני אומר לכם לא. משפט אחרון. ולכן, חבל שאני אפילו לא התחלתי לדבר, אני לא... אז זה היה עד עכשיו חימום? אני מאמר על כך שאנשים ידעו לספר, או חלק גדול מהאנשים ידעו לספר יותר על הניצחון אתמול של ארגנטינה ומקסיקו מאשר על ריבוזומי. El balón le cae a Eto'o, Eto'o intenta controlarlo dentro del área, la pelota para Leo Messi, vamos Leo, la juega en corto, el disparo de gol. אדוני, גברתי. רבותיי, כבוד השר פלד וחברי הכנסת, אם כל כך אתם רוצים לשוחח, אני מציע לכם, אנחנו אתמול סידרנו שם קורסאות וקפה וכל מיני דברים, ידענו שאתם רוצים לשבת שם. האבות המייסדים לא חשבו על זה. אני מציע באמת תבוא, לא עם חליפה ועניבה, מזמין אותך אליי לבוא, שב במרכז חדר מיון שעה בערב, רק תסתכל מה קורה לזה. אבל זה כמו חונדר פה, עד אני להרחיץ אותי. יש לי רופאה פרטית שדואגת לי. אני בתל אביבי אומר את זה, חבר הכנסת לפיד. תם סדר היום, ישיבת הכנסת נעולה.